במיינקראפט. אל תחשבו שאני שמתי את הדברים, כאילו שיהיה לי הרבה דברים, אבל אני הכנתי ספרי קישור והיה לי גם הרבה אקספי, ואז אל תחשבו שאני הפכתי לקריאיטיב ושמתי את הדברים. הכל כאילו אני הכנתי, וזה כישוף של החרב, שאם אני מרביץ כאילו לחיה או למפלצת, עכביש, לא יודע, סקלטון, הוא אף רחוק. אני אדגים לכם את זה על איזה חיה, וזה כישוף שלישי נראה לי, או שני, אבל צריכים שיהיה לכם 20 ומשהו, עם 30, אז הנה ראיתם? אנחנו אף כזה רחוק, ואני אעשה על זה הרבה פרקים. שיט, ואני חייב לאכול רגע. ובהתחלה הייתי במערב הפרוע, היה לי שם זהב, חשפתי, היה גם כפר, ואם אתם יכולים להירשם אליי, כאילו, כי אין לי הרבה גם אנשים רשומים, יש לי רק 8, או לא יודע, אולי תצטרפו אליי ולייקים. הנה, אולי נצליח גם לכם את זה על כיסא, או שהן מתות בשנייה. כן, הן מתות בשנייה. הנה, פרה. הנה, פרה, היא אוכלת חמורה. הנה, איזה רחוק. הייתי פה, אמר הכפר, אני באה לך. ומקודם הרגתי, כי משהו שעוד לא הקלטתי, אז היה זומבי זומבי של כאילו זומבי סקודוויד, לא קוראים סקודווידים, שכחתי כאילו. לה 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 שאיך אני אעבור את כל זה כמו כאילו אני מוגלי על העצים, למרות שאני בכלל לא מתעניין במוגליך. הלילה אני מעלה סרטון, הלילה מעלה סרטונים, לה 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 לה. בוא נמרח שיגמרו לי דברים, נחליף חרב שאולי להיות אם אני אלחם החרב הזאת, שנראה מפלטת משהו, אני אלך אותה. הנה יצאתי. לילה אבל יש לי ספק שוב נצית שהכנתי. לא, רגע, סליחה על זה שעשיתי רעש. יכול להיות שעוד פעם ירעש כי יש לי סדרת כביסה, למרות שהבנים לא עושים את זה. מה? איך זה נגמר? מה זה נגמר? עכשיו אני גם אנסה עכשיו לבנות לי בית עם כל מיני דברים. יבואו אנדרמנים. נים. כן. רציתי להכין חכה. איפה החוטים? צריך לי חוטים. שיט. שדרתי את זה בטבע שהייתה לי. חשבתי שאני צריך את החוטים. חוטינים.
מה שאני יכול להכין זה כאילו לחצור. רגע. ננסים איפה שיהיה לי הבית. ואני אכין לי כזה. כאן אני אשים לי מצב הקבוצות לבינתיים. שאני יכול להכין לי בית. זה חופרים. זה. מה איזים לקרוא לי כי אני המלך השלטון. אני מלך השלטון. אני אעשה עוד הרבה פרקים, לא כמו פעם שעברה שעשיתי לשרוד על האיים עם איתן. אני כבר הפסקתי, אז אני אעשה הרבה. יש לי 44. נתחיל לבנות ככה. זה כמו בית קטן כזה מיני. אז לילה, שמחה גדולה. טוב, אני אפסיק לדבר. שם. חזרה לחטוף. שבע. טוב, רגע, אני רק אסיים. טוב, בינתיים זה היה הפרק הראשון של לשרוד, כאילו, survival. יאללה ביי. יאללה ביי.